במבט ראשון היא אולי נראית נמוכת קומה, אבל לוקח בדיוק שנייה כדי לקלוט את העוצמות של האישה המיוחדת הזו. היא מורה בבית ספר והיא סוחפת אלפים בהרצאות שהיא נותנת בכל רחבי הארץ וגם בעולם. אז איך היא מלמדת אנשים לכוון גבוה? מה היא אמרה לעצמה כשכל כך הרבה בתי ספר אמרו לה לא כשהיא רצתה ללמד? ואיך מרגישים כשלא מגיעים עד לדלפק של הבנק? בואו נפגוש את פדות רוטנאמר. שלום פדות. שלום. אז הבמה הזאת זה משהו שמוכר לך, את מופיעה בכל רחבי הארץ, את נמצאת בהמון המון מקומות, על הרבה הרבה במות עם ההרצאה שלך. למה זה כל כך חשוב לך? חשוב לי בשביל להראות לאנשים שגם הם יכולים. אחרי המסע הזה שעברתי של סירובים והשפלות בדרך להיות מורה, היה לי חלום להיות מורה, ובסוף הצלחתי להיות מורה, אז רציתי להראות לאנשים שגם לא הנתונים שלהם יקבעו להם מה יצא איתם, אלא מה שהם יעשו עם הנתונים. שאם אני הצלחתי למרות הבלתי אפשרי, שאנשים אמרו לי, אין לך סיכוי, מי בכלל ירצה מורה כזאת קטנה? אף אחד גם לא יקשיב לך. באיזה מנהלת נורמלית תרצה כזאת, כזאת אחת שנראית כזאת ככה שהיא ככה? וזה היה הרצון החזק להראות להם שהם יכולים. ובאמת אנשים, ככה זה נראה, יוצאים מההרצאות שלך, ממש מעוררי השתאות ממך, נכון? ככה, את נוגעת בהם ממש. כן, אני מקבלת הרבה תגובות מאנשים שהם אמרו לי שזה עשה להם שינוי בחיים. בבית ספר, מורות מספרות עם התלמידים, וזה מרגש כל פעם מחדש, ככה לראות שזה עושה משהו. אז לא שומעים בכלל, זה דבר מדהים, אין לך מבטא בכלל, אבל את נולדת בצרפת, את בת עשירית למשפחה עם 12 ילדים, ומהרגע שנולדת ידעו שאת גמדה, נכון? כן. אגב, איך את עם המילה הזאת גמדה? את בסדר איתה או שאת מעדיפה נמוכת קומה? אני מעדיפה שיגידו לי גמדה, גמדה שמחוללת שינוי. או כמו שאת קוראת לעצמך, שמכוונת גבוה. כן, וכמו שאמרת, נולדתי בצרפת ובגיל 5 עלינו לארץ. אני לא ידעתי מילה בעברית. היה לי מאוד קשה עם השפה, היו גם הרבה, את יודעת, שכנים, אנשים שצחקו, ואת לא יכולה להגיב להם גם בשפה שלך. וגרנו בכפר קטן. בצרפת, ובגיל, בצרפת. שעליתם. ובגיל 5 עלינו לארץ, ואחר כך המשכתי בבית ספר, היו לי כמה חברות טובות, ועם הזמן ככה הבנות התרגלו לזה. מה היה שם בילדות שכל כך חישל אותך? זה נשמע לי שמילדות את או ינקת את זה מהבית, או גם כנראה שכללת את זה בעצמך, את המשהו הזה שלא מקשיב לצחוקים מסביב, לדיבורים, לרינונים, ממוקד מטרה. מה היה שם בילדות שאפשר לך את זה? היו תמיד תגובות מסביב שאנשים צחקו ולהגו ואמרו, תראי, הנה הילדה קטנה הזאת, ראית אותה? אימאלה, מה זה הדבר הזה? ואני זוכרת יום אחד שאני חוזרת הביתה אחרי הבית ספר, ואני הולכת בשביל ליד הבית, ואני רואה חבורה של ילדים מבית ספר אחר, והם צועקים, ראית, ילדה קטנה, ילדה פצפונת, תיזהרו. ואני חוזרת הביתה ואני מספרת לאימא שלי, ודמעות זולגות לי מהלחיים. ואני אומרת לה, אימא, תראי, הם אמרו לי ככה והם הליבו אותי. אז אימא שלי ישבה על הספה, והיא פשוט חיבקה אותי והסבירה לי שמה שאנשים אומרים זה שלהם. אם מישהו אומר מילה לא יפה, זה מעיד עליו, זה לא אומר עלייך כלום. חכם, מה הוא אומר? מה שהוא אומר מעיד עליו שהוא חכם. זה מעיד עליהם שאין להם רגישות לזולת, שבן אדם לחברו שלהם פגום במידת מה. זה לא אומר עליי. לקח לי הרבה זמן להבין את זה, אבל כשהבנתי את זה, זה לא היה קסם, זה פשוט משהו שחיזק לי את השריר של הביטחון העצמי. ובאיזה גיל את מבינה שאת נמוכת קומה, שאת לא כמו כולם, שאת לא הולכת להיות גבוהה כמו כולם? מאיזה גיל את מבינה את זה? כשאת יושבת במעגל בבית ספר והרגליים שלך מתנדנדות, כשבמקהלת... את זוכרת? את ממש זוכרת תחושה כזאת בגן, שאת רואה שהילדים מגיעים עם הרגליים לרצפה והרגליים שלך לא? כן, וואו. הייתי אומרת בבית ספר, הכיסאות שם יותר גבוהים, ובמקהלת בת מצווה, גם שאת ממוקמת בסוף, טלפון ציבורי ברחוב, אז בזמנו. ומה הגיל הכי צעיר? את זוכרת בגיל גן שאת כבר מבינה שאת נמוכת קומה? כן. ואת זוכרת בגן. שאת שואלת את אימא, למה אני נמוכת קומה? היו לך שיחות כאלה?
שאלת את אימא? שאלתי אותה, ידעתי את זה, הרגשתי את זה עם הזמן. זה לא הפריע לי, זה הפריע לאנשים שזה לא מפריע לי. וואו. ואז עם הזמן התחלתי מהתגובות של האנשים, אנשים דאגו להתקן אותי. שיש כאן משהו. כן? ודרך התגובות של האנשים את הבנת שמשהו... כן. ומגיל קטן את זוכרת את עצמך שלמה עם הדבר הזה? כן, אף פעם זה לא הפריע לי. זה לא היה גם נושא בבית. אפילו נגישות לא הייתה. ועד היום, לא דיברו על זה. זאת אומרת, בת ככל הילדים בבית. כן, אחת שאלה אותי, תגידי, אחים שלך לא התביישו להביא חברים הביתה? מה, מה? הם הביאו יותר מדי. היה לך יותר מדי, לפעמים זה היה. אף פעם זה לא היה נושא. בכלל. וגם דרך התיאטרון, וגם כמובן בהרצאות שלך, את מנסה מאוד מאוד להשפיע על אנשים, ולתת להם ככה דחיפה טובה לחיים. מי הדמויות שהכי השפיעו עלייך בחיים? ההורים שלי. זה מה שחשבתי. זה נשמע ככה שהם נתנו לך המון מתנות לחיים, המון מתנות טובות. כן, המתנה הכי גדולה שאף פעם לא יחסו לזה עניין. והמורה שלי. ו... איזה מורה? מורה ספציפית? חברות בבית ספר. שמה? חברות שעשו מה? חברות טובות, שהם היו תמיד איתך והגנו עלייך ו... בכלל לא התייחסו לתגובות של אנשים מסביב. סיפרת לי, וזה גם דבר ידוע, שאת תמיד חלמת להיות מורה. למה? למה רציתי להיות מורה? מה, שהייתי קטנה, יותר נכון, נשארתי ככה, רציתי להיות קטנה מורה. קטנה בגיל. כדי להראות לתלמידים שהכל אפשרי ושלא הנתונים שלהם יקבעו להם מה יצא איתם, אלא מה שהם יעשו עם הנתונים שלהם. לדעת, הרבה פעמים יוצא לי לפגוש אנשים שאומרים לי, ההורים שלי גרושים, סבתא שלי ככה, אם אמא שלי הייתה כזאת, אם אבא שלי היה ככה, הכל היה נראה ממזמן אחרת. רציתי להראות להם ממקום של מורה בגובה העיניים, שגם הם יכולים. ואני שולחת קורות חיים לבתי ספר שאני מכירה, מבקשת מאנשים שישאלו בשבילי, ועוד שבוע עובר, ועוד שבוע עובר, ואני עדיין בבית. ואז יום אחד מצלצל הטלפון, מזמינים אותי לראיון, מבית ספר מאוד נחשב בירושלים. ואז אני נזכרת שאני ככה, כן, כזאת קטנטנה. אני חושבת להגיד, לא להגיד. תראי, רושם ראשוני אפשר לעשות רק פעם אחת, נכון? הזדמנות לא ניתנת בכל יום, ועכשיו יש לי הזדמנות. יש הרבה משפטים שמנסים להכשיל אותנו. המון משפטים ייצרנו לעצמנו. מה את חושבת? אני צריכה להגיד או לא להגיד? אני לא יודעת. שאלת את עצמך אם להגיד להם מראש. כן. ומה החלטת? בעיקרון זה לא מדבק, אז אני לא חושבת שצריך להגיד. גם קראתי משפט מאוד יפה שאמרת, הם סיפרו לי איך הם נראים לפני כן? לא. אז גם אני לא צריכה לספר להם. בדיוק. וגם חשבתי אולי לשלוח להם רמז, אחת אומרת לי תרמזי, אז אולי אני אגיד להם, קחו את זה בקטנה, קטן עליכם, זה הקטן גדול יהיה. את אוהבת לצחוק אגב על המקום הזה? זאת אומרת, זה נכון, זה משהו בריא כזה, זה עושה כיף, נכון? כן, אני חושבת שמקום של הומור זה דבר בריא ומרומם. מאוד. ויפה, וגם כשאתה צוחק, אז כבר אנשים לא יכולים לבוא למקום שלהם לצחוק עליך. ואז את מגיעה לרעיון, נדמה לי שאת לא מספרת להם מראש, נכון? ואני לא מספרת. המנהלת מאוד מופתעת, היא רואה אותי. בטח נשמטה לה הלסת, אני רק יכולה לדמיין את זה. והיא מתחילה לשאול אותי, היא מסתכלת על התעודות, על הציונים, והיא שואלת אותי כל מיני שאלות, איך אני חושבת שהתלמידים יקשיבו לי, ומה אני חושבת לעשות עם הלוח, ואז אני אומרת לה שאני אעמוד על כיסא, ואז היא אומרת לי, זה בכלל לא בטיחותי, את לא יכולה לעשות כזה דבר, משרד החינוך, זה ממש לא, יש עניין של קוד בטיחות, אם קורה לך משהו, את יכולה אחר כך לבוא להאשים אותי. ואז היא מספרת לי, היא אומרת לי, אני חייבת לומר לך משהו, את מקסימה, אבל את יודעת, עכשיו, בעיקרון, יש לנו ככה המון פרויקטים של הבית ספר, ואנחנו קצת עמוסים, ובעיקרון אנחנו לא צריכים מורה. איי, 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 איי. אומרת לה, אז למה קראתם לי? אז היא אומרת, את יודעת, תמיד חשוב, אם והיה, אבל אני בטוחה שתמצאי דרכך, סוגה בשושנים, ואני נפרדת ממנה. מה את מרגישה כשאת יוצאת? פחות משבע דקות אני מוצאת את עצמי בחוץ. אני מרגישה איך שהגרון שלי נחנק, הדמעות זולגות לי מעל החיים. זו פעם ראשונה שאני מגלה שיש אנשים בעולם עם לב של אבן, שמנפצים חלומות של אנשים תמימים. זו פעם ראשונה גם שאני מגלה שיש אנשים בעולם בלי לב. אני חושבת לעצמי איך היא יכלה לעשות לי את זה. אני יכולה להגיד לך בוודאות שהכל בחדר שלה היה טוב. המזגן עבד מצוין, הטלפון שלה אפילו לא צלצל פעם אחת.
שום מורה לא נכנסה להפריע, זה היה רק אני והיא. אבל משהו שם הפריע לה. אני לא יודעת. היא לא הצליחה לראות מעבר לבעיית הגובה במרכאות. אבל היא אמרה שהם צריכים מורה, היא קראה לי לבוא. אז למה? ואחר כך את עוברת עוד 14 סירובים. זה לא הסירוב הראשון, זה רק ההתחלה של המסע הזה. לא נשברת אחרי החמישי, הסירוב השמיני, הסירוב העשירי, לא נשברת? זה כואב מאוד, זה מפרק אותך מבפנים, שאת כל כך רוצה משהו, ואנשים אומרים לך לא ולא. אבל למה? אני למדתי את ההוראה, ואני טובה בזה, ואני מבטיחה לך, אני אעשה את זה מצוין. אז למה? מה שם הפריע לה? הבנתי, היא לא אמרה לי את זה, אבל הבנתי ממנה שגמדה כזאת היא לא צריכה, כי למה לה לקחת אתגרים? ואיך לא התייאשת? בדיוק, איך? מה שם אמר לך, תמשיכי, א', את תצליחי, וב', זה לא מה שחשוב, כל הלא האלה שאני מקבלת. היו שם שתי דברים. הדבר הראשון זה, כשהבנתי שמה שאנשים אומרים זה שלהם, חוכמת חיים זה מתנה, זה לא קשור אליי. היא אמרה, זה שלה, זה מעיד עליה, שאין לה רגישות לזולת, שבן אדם לחברו שלה פגום במידת מה. והדבר השני זה, שהייתה לי תמונה ברורה. כי קל או קשה, אפשרי או לא אפשרי, זה בכלל לא משנה. השאלה הרלוונטית שכל אחד צריך לשאול את עצמו, זה מה אני מוכן לעשות בשביל שזה יקרה. כי מה שאתה מוכן לעשות בשביל שזה יקרה, זה מה שיקבע לך. אם לקבל 15 פעמים סירובים, ולא, ולא, ואין לך סיכוי, ותנחתי, תהי ריאלית, כמו שאנשים אומרים. אפשר להגיד שזו פעם ראשונה בחיים שנתקלת בקושי של החיים עם הסוג של מוגבלות שיש לך, או שכבר פגשת את זה לפני כן? תשמעי, בילדות לא תמיד היו משתפים אותי במשחקים וכאלה, כי היו אומרים, טוב, עזבי, אנחנו... אבל במחבואים הייתי מעולה. ברור. אני בטוחה שבעוד דברים. ואז מגיע בית ספר, בית ספר מאוד מיוחד, בית ספר אהבת ישראל בשכונת תלפיות בירושלים, שמקבל אותך. תספרי לי על הדבר הזה. האמנת או שמעת? זה היה יום שלישי. את חולמת, את חולמת. טוב, זה חלום שהתגשם. יום שלישי, 9 בבוקר, מתקשרים עם בית ספר אהבת ישראל, אומרים לי, נתקענו בלי מורה. אני צריכה עכשיו לכיתות ב', ג', א' וו'. המחנכת של כיתה ב' לא הגיעה היום, היא לא מרגישה טוב. את יכולה לבוא? וואו. אני אומרת לה, כן, הנה, סוף סוף אני מרגישה מאושרת. איך אני אגיד לך, גם מדע נלהבת. הנה, סוף סוף קראו לי לבוא ללמד אחרי כל השבועות האלה שהייתי בבית. אבל אז אני נזכרת שאני ככה, ואני חושבת לעצמי עוד פעם, להגיד שאני נמוכה, לא להגיד שאני נמוכה. התלמידות עכשיו יראו אותי. זה כבר לבוא ללמד, זה לא רעיון. מה את אומרת? אני לא יודעת מה לעשות. אז אני מחליטה להתייעץ. אני מתקשרת לאבא שלי, אני שואלת אותו, אבא, אתה חושב שאני צריכה להגיד שאני נמוכה? אז הוא אומר לי, מה פתאום, בכלל לא רואים את זה. הוא לא רואה את זה, זה נכון. איך את אומרת לי, אבא שלך לא רואה ממטר. אז אני מחליטה שאני לא אומרת. ואני מגיעה לבית ספר, ואני לוקחת איתי את בובת שובה, ובובת שובה זה בובה שבניתי בקורס בובנאות, ואני נותנת אפשרות לתלמידות לשאול. כי זה בובה שיש תשובה לכל שאלה. כן. ואת בעצם אומרת להם, תשאלו מה שאתן רוצות. זאת אומרת, מההתחלה את אומרת, תשמעו, בואו לנסים שום פיל מחוץ לחדר, נכניס את כל הפילים ונברר אותם אחד-אחד, נכון? כן. ומה הם שואלות? המורה, למה את נמוכה? את נולדת בארץ הגמדים? שתית קפה שהיית קטנה? המורה, אם את כזאת קטנה, את יכולה לשבת ברכב בקדימה, רואים אותך? אם את גמדה, למה אין לך כובע של פונפון? את כל השאלות קיבלת בשמחה או שהייתה שאלה שכן... כן, כי זה בא ממקום תמים, טהור, ונתתי להם אפשרות. וואו. ואחרי שנתתי להם אפשרות לשאול את כל השאלות והם קיבלו תשובות, אז זהו, כבר לא היה שאלות, השיעור התחיל, ואיתו התחיל גם הקסם. איזה תשובות נתת להם? מה אמרת להם? שנולדתי ככה, ושלכל אחת יש לה מתנה שאלוקים נתן לה, והיא צריכה להשתמש עם המתנה הזאת. זה נשמע לי שענית להם ממקום של להעצים גם אותן. כאילו להגיד לכל אחד יש משהו שהוא לא שלם איתו, או שחלש אצלו, או שמפריע לו, או שמקשה עליו בחיים, וכל העניין זה מה אתה עושה איתו? משהו כזה כן, רצית להגיד להם? כן, להראות להם שלא הנתונים שלהם יקבעו להם מה יצא איתם, ולכל אחת יש לה מתנה שאלוקים נתן לה, והיא צריכה להשתמש עם המתנה הזאת. ואת יודעת, זה לא פעם ראשונה שאת אומרת את המשפט הזה, גם ברעיון עכשיו, וגם שמעתי אותך כבר אומרת אותו, ואני רוצה להקשות על המשפט הזה, ולהגיד, באמת לא הנתונים יקבעו.
את באמת מאמינה בזה בלב שלם, שלא משנה מה הנתונים של האדם, הוא יכול להגיע לאן שהוא ירצה? כן, כי נתונים זה משהו אחד, ומה שאתה בוחר לעשות עם הנתונים האלה, זה משהו אחר לגמרי. הנה, תראי, לכאורה אני נולדתי התגמדה. קיבלתי 15 פעמים סירובים של אנשים שאמרו לא ולא, לאורך כל הדרך. מבחינת להיות מורה, לא היה לי שום סיכוי בעולם. אנשים אמרו לי, עזבי, לא צריך מורה כזאת. הנה, אמרו לה 15 פעמים לא ולא ולא. והצלחתי להיות מורה. אז זה לא הנתונים שקובעים, זה מה שאתה מחליט לעשות איתם באמת. כי אדם לא בוחר עם איזה נתונים להיוולד, הוא בוחר מה לעשות איתם. פדות, למה החלטת ללמוד תיאטרון? תמיד אהבתי את התחום של הבמה, מאוד עניין אותי. מה נותנת לך הבמה? מה את מרגישה כשאת על הבמה? חוץ מאשר שאמרת... קצת שאת... יותר גבוהה. כן, אבל חוץ מזה, מה זה נותן לך? זה חוויה אדירה, זה ממלא, זה סיפוק, זה... גם מתחברת לאנשים, לקהל. ואת גם אוהבת, אגב, לראות הרצאות, לראות הופעות, זאת אומרת, את גם אוהבת להיות בצד השני, בצד של הכיסאות? כן, תמיד מעניין אותי התחום הזה. ואיך זה ללמד תיאטרון? איזה מסרים את מעבירה לתלמידות דרך היותך מורה לתיאטרון? אני חושבת שבהוראת התיאטרון זה כלי ומתנה נדירה בשביל התלמידות, ואני חושבת שזה צריך להיות בכל הבתי ספר, זה נותן להם המון ביטחון עצמי. אני רואה תלמידות בתחילת השנה, שהיו ככה סגורות, ופתאום הן נפתחות בישניות, פתאום הן מדברות, משתפות פעולה, וזה תורם להם המון, גם ההורים משתפים, מספרים לי. ואת יודעת, הכנתי לעצמי שאלה, האם את מרגישה מורה רגילה לכל דבר ועניין, וזה נראה לי פשוט מיותר לשאול אותך את השאלה הזאת, אבל אני כן רוצה לדעת איך מתייחסים אלייך ההורים והמורים. רגיל לגמרי. בהתחלה היו הורים שהיו מגיעים לקחת את הילדה יותר מוקדם, אז הם כזה נכנסים לכיתה, רגע, אתה מורה, היו מופתעים. ולא נעלבת מהתגובות האלה? זה לא, בשום אופן לא מצליח להעליב אותך? תשמעי, אני מבינה אותם, זה מפתיע, אבל זה בסדר. אז הם שואלים, קצת מתגרדים, שלום, שלום. אבל... זה אפילו מצחיק אותך, שזה נורא יפה. אבל את יודעת, כמו שאומרים היום, זה תהליך. אחרי שנגמר התהליך, אז זהו. ואני אפילו שמעתי שיש הורים שפשוט מרגישים שהם... הרוויחו כל כך הרבה בזה שאת המורה של הבנות שלהם, נכון? זאת אומרת, הם מרגישים שהם הרוויחו הרבה מעבר למורה טובה. את יודעת מה שמעניין? זה שהיום אני מקבלת פניות מעשרות בתי ספר שרוצים שאני אבוא ללמד. די, אוי, זה מדהים. אז אני אומרת, לפעמים את עוברת איזה מסע שארוך כל כך, ובסוף זה מגיע אליך. ובכיתה, למרות אותה מנהלת שראתה רק את המגבלה, ולא את האופק האדיר שעומד מאחורי המגבלה הזאת, את כן עומדת על כיסא, את ברוך השם לא נופלת, וגם אם את נופלת את יודעת ליפול טוב. איך זה עובד עם הכיסא? תסבירי לי. וואי, זה מדהים, אני רואה הכל, שומעים על הכיסא, אז זה חוויה. יש את הסרטון הוויראלי של לחיצת יד אישית. לכל תלמיד לפני הכניסה לכיתה. לכל תלמיד לפני, כמו שאמר, וזה בהשראת המורה האמריקאי, ועשיתי את זה, יש סיסמה אישית לכל תלמיד, ובעצם מה זה המיזם הזה, זה שאני מגלה את המתנה שתמונה אצל כל תלמיד ותלמיד במה הוא טוב, במה הוא חזק. אני פשוט עוקבת אחרי כל תלמידה ותלמידה ומנסה לגלות את הכישורים שלה. אבל זה גורם לתלמידות להגיע להישגים גבוהים והן מחכות לשיעור. וזה יוצר מוטיבציה וחיבור עם כל תלמיד. וזה זכה לעדים רבים, קיבלתי הרבה תגובות מאנשי חינוך, מנהלים, מורים, שגם הם ימצאו את השיטה, אפילו גננות, בגנים. אבל מה שמדהים שאת היחידה שעושה את זה איתם בגובה העיניים, זה כל כך משמעותי, נכון? מאוד. לא בא לך לפעמים שגם כלפייך כאילו העולם יהיה בגובה העיניים? זה לא מופיע לך שאת לא בגובה העיניים של קבוצת השווים שלך? תשמעי, אין לי אפשרות לתקן את מה שמסביבי. אבל לפחות עם מה שאני יכולה לתת מהמקום שלי, מרגישה בזה שליחות. אבל יש גם מקומות שאת כן בגובה העיניים. כשיושבים או כשאת על כיסא, זאת אומרת, זה לא כל הזמן לא בגובה העיניים, נכון? כן, לא, אבל למשל בבנק, שהדלפק גבוה. זהו, יש דברים במציאות שאין מה לעשות, כאילו, תמיד יהיה קושי. למשל, באמת הדלפק בבנק, או ברזייה בכותל, נכון? אין ברזייה לילדים, או שאני טועה. בכותל יש, אבל נגיד בבנק, אפילו בגלידה, שאת רוצה לקחת את ה... אז איך זה עובד? איך זה עובד באמת? מה עושים? אז פשוט או שאת מבקשת ממישהו שיביא לך, וזה טוב. ואנשים אוהבים לעזור. מה את עושה עם הבתים של אנשים ברחוב? את עושה משהו ש... תשמעי, אני מרגישה סלב, אני הולכת ברחוב, אנשים מסתכלים, אני לא צריכה לעשות כלום. זה ממש חוויה. את לא עושה כלום. כלום. יש לפעמים הערות?
יש עצות, טיפים, כמו למשל, אני ממליצה לך ללכת עם נעלי עקב, זה יגביע אותך. שתי בריאה, למה אני חולה? אתה רואה מה תגידי, אמן, תודה. אולי יש משהו שאפשר לאכול כדי לגבוע, תשאלי אותה. יש לפעמים תחושה, תקני אותי אם אני טועה, שאם מישהו לא מספיק גבוה, אז גם מדברים אליו קצת בשפה כמו של ילד, אולי אפילו okay. למשהו קצת יותר גרוע מזה. זה קורה? זה משהו שקורה? יש אנשים ש, כמו שאמרת, שאם הם חושבים שאם רואים מישהי שהיא קטנה, או מישהי שהיא ככה, שהיא ככה, אז הם צריכים לדבר אליה לרמה של כיתה א', או ילדה בצהרון של מעון. וזה קורה, לפעמים שאנשים אומרים, איזה חגיגית, איזה מקסימה. רגע, אחותי שעומדת ליד, לה, את לא אומרת איזה מקסימה. את לא אומרת לה, איזה חגיגית. מה? את מעמותה לחלוקת מחמאות בעם? תודה, תזכיר המצוות. את יודעת, אבל תמיד זה בא ממקום טוב. יש נקודות ביום, זה לא נשמע לי ביום, אבל יש נקודות בשנה, מתישהו כן קצת של שבירה, של כאב לב על הדבר הזה, ושבאמת זה כל כך חלק מהחיים שלך וכל כך ברור לך, המקום שלך, שאין את הנקודות האלה. תראי, אותנו לימדו בבית, שאלוקים לא חייב לנו כלום. מה שהוא נותן לך, תגידי תודה. וכל מה שקיבלתי, ידעתי שזה בגדר מתנה. ואני צריכה להודות על זה. ויש אנשים שאין להם גם לא את הגובה, ואין להם עוד הרבה דברים אחרים. ואני חושבת שזה מה שנתן בכלל את ההסתכלות הזאת. לדעת להודות בכל דבר מה שיש לך. כי אלוקים לא חייב לך כלום. ואת באמת חיה ככה. כן. באמת לא חייבים לך לא גובה ולא גם שום דבר אחר. כן, וזה מתנה, כל דבר. אני אגיד לך, זה לא שאם אנשים אומרים לי תגובות וכל מיני דברים, אז אני יודעת שזה מה שמגיע לי ואני לא נעלבת. כי יש דברים שפוגעים ומילים של אנשים זה חיצים. אבל כמו שאמרתי בהתחלה, מה שאנשים אומרים זה שלהם. אני יודעת, פדות, שאת הרצית בפני נשים בכלא נווה תרצה, כלא הנשים, ואת מרצה בפני אימהות לילדים עם מוגבלויות. איך להם את מסבירה שלא משנה מה הנתונים שלך, אתה יכול להגיע לאן שאתה רוצה? אני אומרת להם שיחפשו את הנקודת החוזק אצל כל ילד וילד שלהם, ויגידו להם במה הם טובים, ואיך הם ידעו שזה נכון מה שהם אמרו להם, שהם יראו את הברק בעיניים שלהם, הם ידעו שהם אמרו להם את הדבר הנכון. אם הילד שלך הוא טוב בציור, באומנות, באיזה תחום מסוים, באיזה כישורים, אז שיגידו להם את זה ויחפשו, ושלא ירחמו עליהם, שתייחסו אליהם כמו על ילדים רגילים. מה שאת אומרת בעצם שנקודת החוזק שלהם, אם נזהה אותה, היא זאת שתביא אותם הכי רחוק. כן. אם יסתכלו כל הזמן על נקודות החולשה, זה בטוח לא יביא אותם רחוק. ברור. שזה מסר אדיר, זה מסר כן. מאוד מיוחד. ואיך אימהות יוצאות מהרצאות כאלה? מולוות, עם ברק בעיניים, דמעות. ואת יודעת על אנשים ששינית את החיים שלהם? כן, יש לי תלמידה שאימא שלה התקשרה אליי יום אחד. והיא אומרת לי, הבת שלי היא מכשיר שמיעה, והיא נורא התביישה ללכת איתו. אבל היא אמרה, כשהמורה פדות נכנסה לבית ספר, והיא סיפרה שלא צריך להתבייש ממה שאנשים אומרים, אז מהיום היא כבר הולכת עם זה והיא שמחה, והיא אמרה, אמא, אם מישהי אומרת עליי משהו, זה לא אומר עליי כלום. זה בעיה שלה. וואו. מה החלום הבא שלך? החלום הבא זה להעביר את התובנות והכלים האלה לכמה שיותר אנשים בעולם, שגם הם יאמינו ביכולות שלהם, ולגעת בלב של כולם, לחולל שינוי. תגידי, הרבה פולניות כמוני שואלות אותך, מה עם חתן? מה עם חתן? בעזרת השם. ככה את עונה? שואלים אותך אבל? כן, שואלים אותי. זה ברור לך שתחתני עם בחור רגיל? ברור לי, כן, בעזרת השם. את יודעת, אנשים יגידו לך לא ולא ולא, אבל אצלו הכל אפשרי. אני מאמינה שכמו הדרך של ההוראה שהייתה קריאת ים סוף בפני עצמה, גם זה יגיע. ואיך בחורים מגיבים? הם בטח יודעים מראש. דווקא אצלנו אומרים בפגישה השלישית להגיד. לא בראשונה ולא בשנייה. אני אגיד שאני מוכר או לא. בכלל רק בשלישית. לא, אבל הם יודעים מראש. הם יודעים. אז כנראה שאתם בוחרים את הטובים. כן, ובעזרת השם נעדכן אותך בשמחות. אמן, אמן, אני אשמח מאוד לבוא. פדות, תודה רבה ששיתפת אותנו בתובנות המאוד מיוחדות שלך. ואנחנו מאחלים לך המון המון שנים של המשך השליחות הזאת בעולם. תודה רבה. תודה.